הקשר בין הניסיון להעביר את שוק הפשפשים לרשת, לפייסבוק, לבין בובה משונה עם כובע שמטרידה אותנו כאן בצינור לילה כבר כמעט חודש ימים. מה? שוב הלרר הזה מסנן אותי. כמו שראיתם רשמתי לגיא לרר. שוב, לצינור, שוב הוא לא עונה לי. בונה, לרר הזה מסנן אותי. כן, אז הבובה הנעל היא בעצם הפרזנטורית של לוח פייסבוק שנקרא פשפשוק, שזה שוק הפשפשים, אבל בעצם בפייסבוק. לא רק בגלל ההטרדות שלהם והדרך המקורית לפרסם את עצמם, אנחנו מדברים עליהם עכשיו, אלא בעיקר בגלל שהשוק באמת תפס תאוצה בזמן האחרון, לא פחות מ-50,000 איש הצטרפו, עד כדי כך שהשוק יצא מפייסבוק בעצם חזרה לרחוב. כן, כי מה שקורה, חברים וירטואליים רוצים להכיר אחד את השני, אז הם יצאו החוצה, חזרה, וזה הלוח המצליח. אז הנה מי שעומד מאחורי הלוח, שלום לאהוד פורט בשוק הפשפשים. הלוח שלכם ממש לא דומה ללוחות יד שני אחרים, נכון? נכון. נכון, גיא. אז ככה, קודם כל, אם אתה רואה מודעה והיא טיפה נראית לך חשודה, איזה חפץ יקר, שאתה אומר, בוא נראה מי הבן אדם, מי עומד מולי. אתה נכנס לפרטים שלו, אתה רואה מי עומד מולך, כל מוצר, יש מתחתיו לייקים, אתה רואה אם המוצר הזה טוב, אם המחיר נדרש טוב. לפי זה, לפי התגובות האחרונות, גם אתה יודע לסכם מה עבר עד עכשיו, ואם המוצר הזה הוא באמת טוב. מה שאין באף אתר אחר, באף יד שנייה אחר. כן. וזה פשוט עוזר, זה פשוט מולך הכל. ומה המודל העסקי? כי זה פייסבוק בכל זאת. המודל שלנו זה, אנחנו מציעים לבעלי עסקים, לאנשים פשוטים, לכל אחד פשוט, אנחנו מציעים לו לפתוח בסטה, כמו בשוק, בסטה. זאת אומרת שזה לא אומר בהכרח מוצרים פשוטים או זולים, זה יכול להיות חנות עיצוב מאוד יקרה, שפשוט היא מקבלת גלריה, והשכרה של שטח שאנחנו מספקים לה. כן, ואז אתם מרוויחים מהמודעה, אבל אני גם רואה שהוצאתם את השוק לחיים האמיתיים, מחוץ לפייסבוק, ממש. כאן אנחנו אמרנו לאנשים, פשוט תבואו, שימו סדין ותמכרו את כל החפצים שלכם, לא דרשנו כסף. מוזיקה היה שם באמת כמות מטורפת של אנשים, נקווה שבאמת זה ימשוך. יפה, ואתם גם שמים לעצמכם למטרה להעביר סוחרים משוק הפשפשים האמיתי, אז בוא נעשה ניסיון חי בשטח, אתה הרי שם, בוא תנסה לנסות להציע לסוחר לעבור אליך. יאללה, ננסה. לך על זה. גבר, מה קורה? נעים מאוד. הייתי רוצה להציע לך לעבור למשהו יותר נוח, לא לעבור, לשלב ביניהם. זה נמצא בפייסבוק. האנשים שבאים מפה הם מעטים לעומת הדרישה שיש בפייסבוק היום. זה בטוח, כי כל המחירות הופכות באינטרנט, בפייסבוק, אני חושב שזה לא מגיעים לפה גם. זה גם אין עבודה בשוק, מה שהאינטרנט קיים. נכון, אז אנחנו ממש העברנו... כי אנשים נוח להם דרך הטלפון להזמין ולקבל הביתה ולא להגיע פה ולהסתובב. אם היה שוק הזה כבר אי אפשר לשרוד. פעם היה שוק, שלא היה אינטרנט והיו באים של הערבים, היו באים מסעיות, היה הולך לשטחים, כל הזה ושהכל היה לוקח, היה נוסע לשם. טוב, אני רואה שהסכמה יש, אני גם רואה שהוא לא ממהר להצטרף אליך, מושך זמן, אז תמשיכו לנסות. בינתיים כמובן, תודה רבה. תודה רבה, גיא. ועכשיו סיוון תצטרף אליי לקצת ענייני חדשנות, תשמעי, אין דבר יותר מעצבן.